הם רואים מישהו אומר משהו למרות שמעולם לא אמר אותו. דוגמה לכך מגיעה מסרט יוצא דופן שיוצא השבוע, הוא מציג עלילה שלפי החללית אפולו 11 לא באמת נחתה על הירח, אלא התרסקה עליו. הדור הבא של השקר, הכתבה של בן ביטלמן. Прям война такая. Война прям такая идет. Меня жизнь да? Скажи, я разгрызу его. Сейчас я ему покажу пираты зимой. Что ты тут делаешь? Ты опять его, ты посмотри, что